וגם את, אורית, פגועת נפש. בין אם את מודעת לזה או לא, את פגועת נפש. כי המקום הכי בסיסי שלך התערער עכשיו, הביטחון שלך שאת קמה בבוקר, ואת רואה את הדבר הזה שנקרא מדינה, ואת מבינה איפה את חיה, התערער באופן הכי עמוק. את פגועה כי יש לך חברים קרובים, שבצורה זו או אחרת נפגעו מאסון הדרום. את פגועת נפש. את יודעת לטפל בעצמך? לא בטוח. תשעה חודשים אחרי השבעה באוקטובר, קשה להגיד בוקר טוב. מישהי מכפר עזה אמרה לי, אצלנו גם כבר לא שואלים מה שלומך, מה שלומך, שואלים איך ישנת. השבעה באוקטובר שינה אותנו לתמיד. את האמון במדינה ובצבא נצטרך לשקם, אבל מה עם הנפש? אתן רוצות לשמוע נתונים שאספתי? כן, כן. אוקיי, אז קודם כל, וזה הכי יפתיע אותי, במערך השירות הציבורי, בכל קופות יש כרגע 1,400 פסיכולוגים קליניים פלוס מינוס, כולל מתמחים. זה יחס של 7.7 פסיכולוגים קליניים על כל 100,000 אזרחים. מעל 50% ממי שמטופל היום על ידי פסיכולוג עושה את זה בשירות הפרטי. צריך לזכור שלכל אחד במדינת ישראל מגיע טיפול פסיכולוגי על פי חוק. וישראלים מוציאים בכל שנה למעלה מ-16 מיליארד שקל על טיפולים נפשיים. על טיפולים נפשיים. הצונמי עוד לפנינו. ולצערי, זה נראה שכרגע השירות הציבורי לא ערוך למה שהולך לקרות. בואו נדבר על הנתונים הסודיים. אלה שהיינו רוצים לקבל, אבל אין. כמה מתאבדים יש מאז השבעה באוקטובר? כמה מאושפזים בכפייה? כמה מקרים של אלימות במשפחה? פרדות, גירושים? כמה אנשים בחוסר תפקוד? כמה פוסט-טראומטיים? כבר שנים אני פוגשת מתמודדי נפש, שחוץ מהמאבק היומיומי לשרוד, נאבקים גם לקבל עוד טיפול רגשי, עוד קצבה, להקדים את התור לפסיכיאטר שנקבע לעוד שנה. מתוך כל התקציב של משרד הבריאות, 5.8% בלבד הולך לבריאות הנפש. מערכת בריאות הנפש חולה ומורעבת שנים. השבעה באוקטובר היה אמור לשנות את זה. זה לא קרה. אני רוצה להבין למה. לדבר על הבעיות, על פתרונות, לפגוש את אלה שזקוקים לעזרה וגם את אלה שבצד השני, המטפלים, אנשי המקצוע, שנמצאים במצוקה לא פחות. תגידי ירדן, השבעה באוקטובר לא שינה שום דבר בעינייך? תראי, לבח הקטר בוודאי שלא. רואה הרבה יותר מצוקה, רואה עומס מטורף במערכת הפרטית, כן? זה חודר גם למי שלא היה אדם על זה בראשון. היום כשבן אדם צריך טיפול נפשי, הוא לא באמת יכול לסמוך על השירות הציבורי. אז מה היה ירדן? בדעת, הייתי באיזה שיעור לפני כמה ימים, משהו שהיה קשור דווקא לרפואה. והם אמרו שהם מאוד מאוד מקווים שהרופאים ידעו מהיום והלאה, ב-50 שנה הקרובות, לשאול מטופל איפה היית ב-7 באוקטובר. מתוך הבנה שהדבר הזה ישפיע על הבריאות שלנו, עשרות שנים קדימה. אהלן. אנחנו כולנו, זו מדינה שנמצאת בטראומה קשה, שהולכת מטראומה לטראומה, לא מטפלת בה, ובמקרה הטוב משקיטים, חושבים שמשקיטים לך את הסימפטום, נותנים לך איזשהו כדור, וכרגע אנחנו נמצאים בתוך שואה. אנחנו נמצאים בתוך מצב נפשי בלתי נתפס. עכשיו, אני מדבר על הנובות. אני מדבר על המעגל הזה של ה-4,200 איש שהיו שם, הכי כל נובה שהיה שם, תכפילי את זה כפול המשפחה שלו, מדובר באנשים ש... מי שלא דברי איתו, ידבר איתך על זה שהוא תקוע ב-7-10. אני הולך פוגש ילדים, אנשים בני 29, בן אדם לא יוצא מהחדר מאז ה-07, יוצא פעם ביום לקבל אוכל מאמא שלו. אני מדבר עם אנשים שמוצפים, שלא מסוגלים לחזור לחיים, שלא מפסיקים לבכות. אני מדבר עם אנשים שנתקפים בסיוטים נוראיים. והנה בעיה כואבת. כדי לקבל סיוע מהמדינה, נדרש תפקוד מסוים, למלא תפסים, להגיש תביעות מקוונות, בהמשך גם להתייצב בוועדות לקביעת אחוזי נכות. מה יעשו אלה שלא מסוגלים לקום מהמיטה? כדי לחזור לתפקד, הם צריכים טיפול, אבל כדי לקבל טיפול, הם צריכים לתפקד. אז כשאתה הולך לוועדות האלה בכנסת, על מה אתה זועק? אני רוצה מהם קודם כל להפוך להיות אנשים אמפתיים. אדם שהוא לא אמפתי, אדם שלא מסוגל לצאת מאורו ולנסות להיכנס לאורו של האחר ולהרגיש את מה שהוא מרגיש, לא מסוגל לטפל בבעיה. בן אדם שמרים באופן אוטומטי יד להצביע על פי מה שהמפלגה אמרה לו, אינו אדם אמפתי. הוא על גבול הפסיכופתי המערכתית. נכנס לשם קודם כל לעצור את המתאבד הבא.
תנו להם דמי חרפה. טפלו באנשים האלה, אל תשנו בלילה, עד שאין מישהו שכל מהותו זה להיות אמפתי, ואתם לא אמפתיים, כי אתם מפלגתיים. אני רוצה להבין דרכך את הכאב. אתה הדוד של מתן. אני הדוד של מתן, אני מעגל שני של שכול, ואני לא חוויתי בחיים שלי שום חוויה שמתקרבת לכאב, לתסכול, לכעס, לזעם. אותי זה הגביר לתוך תנועה, לתוך פעולה. וביום שקברו את מתן וראיתי את כל הנובות מגיעים, את כל הסורדים האלה מגיעים לחצר של אח שלי, דיברתי איתם מיד ואמרתי להם, תקשיבו טוב למה שאני אומר לכם, אתם נמצאים עכשיו בתוך טראומה, לכו טפלו בעצמכם, כי אתם, ככל שאתם דוחים את הטיפול בטראומה, ככה אתם מעמיקים את הפוסט-טראומה שלהם. הבנתי בשנייה שזה קרה, שאנחנו במחלת נפש מטורפת. פה מדובר ב-4,000 פריטים, אנשים שמסתובבים במדינה הזאת, שמצצה מתקתקת. אם המדינה לא תטפל בהם עכשיו, היא תצטרך לטפל בהם אחר כך, וזה יעלה פי 3 יותר. אז איזו עזרה מציעה המדינה לניצולי מסיבות העוטף? הביטוח הלאומי מכיר בהם כנפגעי פעולות איבה. כך הם זכאים לעד 36 טיפולים במרכזי החוסן, פיצוי על סך 5,000 שקלים ותתר, תגמול ימי מחלה עד 9 חודשים מיום הפגיעה. כלומר, ממש בימים אלה פג התוקפה של הזכאות. גם מכסת הטיפולים מתקרבת לסיומה. הזכאות היא לניצולים בלבד, לא למשפחותיהם. בהיעדר תוכניות ממשלתיות להמשך טיפול בניצולים, רבים מהם מלווים על ידי מערכי מתנדבים, בראשם עמותת לב בטוח, שאומנם עובדת עם משרד הבריאות, אך נשענת בעיקר על תרומות ופילנטרופיה. אז מה צריך כדי שזה ישתנה? לתקוע אצבע בעין של המחוקק. להגיד לו, הנה אני והנה אני, ואתה לא תהפוך אותי לשקוף, ואתה לא תתעלם מהבעיה שאתה יצרת בתור מדינה, ממשלה, שבק, צבא, כל המערכות פה קרסו. אתם לא תהפכו אותי לשקוף, ואני אתקע לכם אצבע בעין מהיום עד סופים לכם. ובכנסת זה אחלה מקום לעשות את זה. איך לא קם פה שר עד עכשיו שלוקח את הדבר הזה על עצמו? מה זה כל התכלולים, מכלולים, שכלולים של כל מיני משרדים? יושב פה נציגה של משרד ראש הממשלה, זה מי שצריך לטפל בדבר הזה? אני בפירוש חושב שלהכיר ביום האסון הזה כיום מיוחד במינו. מה אתה רוצה, הכרזה על יום זיכרון? הכרזה על יום אסון, וזה בעצם לחבק את הקהילה הזאת, להגיד, אנחנו מחבקים אתכם, אנחנו מבינים שצריך לטפל בכם. עמית, אני רוצה לשאול אותך על הקשר שלך עם מתן, עם אבא שלו, אח שלך, נכון? כן. מתן הייתי בסיני בתור ילד. לקחתי אותו, נסע עם הזה. מתן והילדים שלי הם כמו אחים. היית דוד קרוב? הייתי מאוד קרוב אליו ולא קלטתי עד כמה. אני לא קלטתי באמת עד כמה נפשו קשורה בנפשי. הנה, עכשיו זה קורה. הנה. זה כיף שאני לא מכיר. געגוע? כן, געגוע. וזה יותר מגעגוע. זה פצע שהזמן לא מגליד. אני כל פעם שלי מדבר עליו, אני מרגיש שאני נמצא מאז 07 בתוך קוביית קרח שחורה. אין שום דבר שעוזר לי. כרגע יותר מחיבוק. מדינה צריכה לחבק אותנו, אותנו, כולנו, אותך, את השני צלמים האלה. אז בוא נסיים בחיבוק. בוא נתחבק. הנה, זה כיף. מאז השבעה באוקטובר, אזרחים מהצפון ומהדרום הפכו למבקשי מקלט. גם שירים גורמים לי לבכות. עדיין אנחנו לא יודעים אפילו איפה אנחנו בתוך הטיימליין. לגור בבית מלון כל כך הרבה זמן, זה כבר קשה. כל בן אדם רביעי שתדברי איתו, הוא פגוע נפש בצורה כזו או אחרת. פתאום זה מדרדר. איבדתי פה את ההכרה כמה פעמים. ומה עם הכדורגל? נוגעת בנקודה רגישה. כי זה כואב שאת רואה את אבא שלך מסתכל עלייך ולא יודע איך לבכות.